דרך מאוד ארוכה, היא הייתה יכולה להפעיל את הכוח הקטן יחסית, בלי לפגוע, שיש לה ביד, ולהצליח להרים את המשקולת המאוד כבדה. אתם מבינים? זאת אומרת, זה מוביל אותנו לעיקרון המאוד משמעותי במכונות פשוטות, שאם אנחנו רוצים לבצע איזושהי עבודה, לצורך העניין העבודה כרגע היא להרים את המשקולת הכבדה מאוד מלמטה עד למעלה, אתם יכולים לעשות את זה בדרך מאוד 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 ארוכה, ולהשקיע מעט כוח בכל פעם, בכל חלק של הדרך, או שאנחנו יכולים להשקיע לאורך הדרך המאוד קצרה, הרבה מאוד כוח, ולהצליח לעשות את אותה עבודה. מה כמובן יהיה לנו יותר קל? להאריך את הדרך ולהשקיע מעט כוח, נכון? וזה בעצם מה שעשינו עם הידית. עכשיו בואו נסתכל מה קורה פה. בואי תנסי לסובב. אחת, שתיים, נו, אנחנו נשים הידית, ואנחנו נוריד את זה רגע למטה. את הידית כבר הצלחנו לבנות וראינו שהיא טובה לנו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11, 10 סיבובים. אוקיי, יפה מאוד, בואו נוריד את זה לאט לאט. היינו בעצם שבעשרה סיבובים.